בואי נשב פה. בואי נעשה, כאילו אנחנו יושבות ומדברות כזה, בטבעיות. אבל זה מה שאנחנו עושות, לא? אוקיי, דיברנו מספיק. זה אצלך? כן. אני באמת, אני מצטערת שאת ככה נאלצת לפעול נגד חברה טובה, אבל את תראי שבסוף היא גם תבין את הטעות שלה והיא אפילו תודה לך. מה, איך את גילית שבעצם אמא מסתירה משהו? מה ראית? זה לא משנה. פשוט, כרמל, רק תבטיחי לי שזה באמת יגיע לידיים האחרונות ושזה למען שמורת. בטח, בטח. איזו שאלה, בוודאי, אני... בוודאי, חד משמעית. זהו, השגתי את זה. כלומר, היא השיגה את זה. כן, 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 גם את השקופית וגם את התמונה הישנה. נו, אני אמרתי לך שאפשר לסמוך עליה. אז מה, שאני אביא את זה אליך למפעל? למה לא? אה, נכון, נכון, זה רגיש, אתה צודק. אז אני אחכה לך שם מאחורה, איפה שהכניסה הישנה? בסדר, אז קבענו שם בשלוש. יופי, ביי. שלום, את עובדת עם... את יכולה אולי להוריד את הקסדה, שאני אראה אותך? עכשיו! גדעון, זאת כרמלה, אני מקווה שאתה מקשיב להודעות. אני נתתי את זה לבחורה, אבל תגיד לי, מה זה היה הכרחי, מה הקסדה והכל? אני קצת נלחצתי, אני מודה ומתוודה. טוב, תעדכן אותי שזה מגיע, תודה. שלום, באתי לקחת את הדברים בשביל גדעון. תגידו, מה קורה איתכם? יש עוד כמה בנות עם קסדות בדרך? מה זאת אומרת? הייתה פה כבר אחת כמוך ואני נתתי לה. מה זה, יד ימין לא יודעת מה שיד שמאל עושה אצלכם? לא, אני ממש מתפלאת על גדעון. יום טוב.